אחד מכל שלושה ילדים בישראל הוא עני. המשמעות של הנתון הזה בחופש הגדול ולקראת החזרה לבית הספר הוא ילדים שהבילוי העיקרי שלהם הוא בגינות ציבוריות, שעל ילקוט או כלמר חדשים אין מה לדבר, וילדים שאין להם מקום לעשות שיעורי בית. כאלה 800 אלף ילדים בישראל. פגשנו אחת, הכתבה של יונה לייבזון ויעל עודן. אני לא חושבת שאני כל כך ענייה. ענייה זה שמישהו גר ברחוב, שאין לו בית בכלל, ואני לא כזאת. אני משהו אחר, כאילו יש לי בית, אבל אין מספיק כסף. חוג זה שמלמדים אותך דברים יפים, למשל בלט. והיית רוצה ללכת לחוג? כן. לאיזה היית רוצה? התעמלות קרקע. לפעמים אנחנו מקטרים על החופש הגדול, מתגעגעים לשגרה, מתפללים שהילדים יחזרו כבר למסגרות. אבל יש אנשים שהחופש הגדול עבורם הוא לא פחות מטראומה. תמי ושירה ביניהם. כל הזמן רעבים. כל הזמן רעבים. זה גם משעימום. אם היה להם תעסוקה, הם לא היו ככה. זה מתעסוקה. בלי תעסוקה, הילד רוצה כל היום רק לאכול. אם במהלך השנה הילדים הללו מקבלים ארוחה חמה בבית הספר או בצהרון תמורת השתתפות סמלית, בחופש הגדול אפילו את זה אין להם. מה עשית? כל יום משהו אחר. מה היה היום למשל? לא בשלתי. כאילו היה. אבל בסדר. מה הם אחרו? הסתדרו, טונה, חביתה היא אכלה. לא כל יום יש חביתה? לא. לפעמים אין ביצים? לא רק ביצים, גם לפעמים גם אין לחם. תמי, שסובלת ממחלת שרירים ומסכרת, מתביישת שנצלם בבית. חמישה ילדים וזוג הורים בשני חדרי שינה, על הספסל מתחת לבניין, היא מרגישה יותר בנוח. גם אין לה פינה איפה לעשות, דוגמה שיעורי בית, אין לה איפה לעשות. ושזה אני מבקשת מלה, ואני אומרת לה שאם יש שם בבית ספר והיא יכולה לעשות שם בבית ספר, אז אני מאוד אשמח, כי בבית מאוד קשה. כמו במקרים נוספים, גם כאן, במקומות שבהם המדינה מוותרת, נכנסות העמותות. רק בחסדי נעמי, למשל, חילקו 10,000 ילקוטים השבוע. קלמר חדש, תיק חדש, ומלא דברים חדשים שאין, שלכולם יש. מה את מרגישה כשאת רואה שלמישהו יש משהו שאת לא יכולה להשיג? די עצוב. אז איך את מנחמת את עצמך? פשוט תופסת אותי והולכת עם חברה שלי. יש לי חברה הכי טובה בצבר. שגם המצב שלה הוא כמו שלך? טיפה. והיא נשארה אותו ילקוט ואותו קלמר. אז אתם מעודדות אחת את השנייה? כן. וממשיכות הלאה. ומה כשתהיי גדולה? אני אצא לעבודה שתעשה אותי המון כסף, והחלטתי כבר. ומה תעבדי? משטרה. זה קורה הלב וזה לא צריך להיות ככה.